тропа идет вдоль реки. Смотрите под ноги, осторожно, не упадите в воду. Также напоминаю про нависающие ветки. ושוב הולכים לאורך הנהר, אני מבקש מאוד להסתכל מתח לעיניים, מתח לרגליים, לא לכל כך הנחל, וגם משתלת מנהל עצים למעלה, ועצים למטה, עצים לרצה. Ну и на подъем, спусках, на переходах через речку, там помогайте друг другу, подавайте руку. וכמובן את החצייה של היובלים, לעבור בזירות, בירידות, בעליות, לעזור אחד לשני, כמו שאנחנו יודעים.